רדיו קסם 106 FM מהמכון האקדמי טכנולוגי בחולון. הרשת החינוכית של כל ישראל. בוקר טוב גבירותיי ורבותיי, בוקר טוב חברים וחברות, ושוב אני כאן. מה זה אני כאן? ושוב אנחנו כאן, חיים רוטר ואבנר אברהם. אני כבר רגיל מהשעתיים הקודמות. כן, בוקר טוב אבנר. בוקר טוב חיים. אנחנו איתכם ובשבילכם. מה שלומך הבוקר אבנר? מצוין, זה יום חמישי, זה סוף שבוע. נכון, נכון. חגיגה. איך שהשבוע עובר, אוי, מה אני אגיד לכם, זה כמעט כמו להתעטש. מה זה נקרא כמו להתעטש? עוד שבוע. כן, אז זה עבר מהר. אוקיי. יש לנו אורחים באולפן, כמובן שהשעה הזאת אנחנו מדברים על תרבות ואומנות, ואנחנו מארחים... ותקשורת. ותקשורת, בוודאי. אגב, תקשורת הסרוך שלך. כן? אוקיי. תקשורת, בסדר. אנחנו מדברים על תרבות ואומנות, ואנחנו מארחים אומנים, ומדברים על תערוכות והצגות, וכל מיני נושאים שקשורים לתרבות ואומנות. ואנחנו נתחיל עם האורח הראשון שלנו, שחר נוף אגם, איזה יפה, איזה שם כזה, נוף אגם, אגב, תרגום למה? זה היה הקמוף. ואז ההורים עשו מין משחק מילים כזה של הקמוף, אגם, נוף, יפה. נוף אגם. יפה, יפה, אוקיי. מייסד קונטקסט. נכון. מה זה אומר? אז קודם כל אני אסביר טיפ-טיפונת על עצמי. קוראים לי שחר נוף אגם, כמו שאמרת. טוב אני... שאתה עושה את זה, כי זו הייתה השאלה אני, שאני... אני בן אדם מאוד מסודר, הכל צריך להיות לפי הסדר, והסדר שיש לי בראש. יפה. הרבה פעמים זה לא תואם את הסדר. עשינו שיעורי בית בקפיטריה. לפעמים הסדר של אנשים אחרים הוא לא תואם את הסדר שלי. זאת אומרת שבעצם מה שעשית עכשיו זה ניטרלת אותי, ואמרת, אתה מיותר פה, אני אספר לבד. אבל כל כך באהבה. אני יודע, זה בסדר, אני גם מקבל את זה באהבה, וזה ההפך, זה בסדר גמור. יפה. אז באמת, ספר על עצמך. אז אני בן 23, אני סטודנט לארכיטקטורה בבצלאל. אני כרגע גר בירושלים, מאוד נהנה מהעיר, מאוד נהנה מלהיות סטודנט. כשאתה אומר כרגע בירושלים, אני אחתוך לך את השטף של ההצגה העצמית. כשאתה אומר כרגע בירושלים, אז למעשה איפה גדלת? אני גדלתי בכמה מדינות. במקור, אני מיישוב שנקרא צור יגאל, ליד כפר סבא. אני גרתי 4 שנים בסינגפור, וגם גרתי 4 שנים באיטליה. כלומר, אני מבין ששליחות של אחד ההורים, נכון? נכון, כן. אז אני טיילתי מסביב. רגע, חכה, אתה עושה את זה כזה, מהיר. יש סקרנות גם, שליחות מטעם מה? מטעם... משרד החוץ. אה, אוקיי. כן. יפה. ולמעשה גם למדת, אני מבין, בבתי ספר שונים, נכון? כן, למדתי בבתי ספר אמריקאים בתקופה ששהיתי במדינות. זאת חוויה מאוד מאוד מרגשת וכיפית, וזאת חוויה מאוד מאוד חיובית. לומר, ספר לנו על איזה מדינות מדובר? אמרתי, סינגפור ואיטליה. אה, אוקיי. זה מאוד כיף ומאוד מסקרן וקורץ בתור ילד צעיר להסתובב ולחיות במדינה עם תרבות חדשה, ובעצם הכל שונה, שפה חדשה. וחברים שונים. וחברים שונים, אבל שעוקרים אותך מהמדינה כל 4 שנים, זה הדבר הקשה. ולחיות בין מדינה למדינה זה לא דבר קל. אבל הנה אני כאן, ואני לגמרי מרגיש שייך לכאן, ופה הבית. יש לכם משהו משותף, כי חיים דובר באופן רהוט כמה וכמה שפות, וגם שחר דובר איטלקית, אנגלית, ספרדית, ברמות של שפת אם. יפה. כן, אתה יודע, הנושא של מדינות, אני גם הייתי בכמה מדינות, אבל אני אגיד לך משהו ממרום גילי. שאת החוויות שעצרת,
כן, כלומר, באותם המקומות, הם ילוו אותך וגם יתרמו לך להמשך החיים שלך, כי בכל זאת, גם לחוות חוויות של סביבה אחרת, זה תורם לנו להתפתחות ולראייה יותר רחבה, ואני בטוח. עכשיו בוא נחזור למעשה. או אני בעצם אשאל אותך, אבנר, מה הקשר שלך עם שחר? אנחנו דרך משרד החוץ מכירים, כלומר, אני מכיר את ההורים שלו. אוקיי. עסקו בתרבות. זאת אומרת, אביו היה יועץ תרבות, אז ככה הכרנו. אוקיי. ולמעשה פנו אליי, בגלל שאני מכירים אותי כעוצר, וביקשו... עוצר תערוכות? כן, אני ביקשו... אני פשוט רוצה לדייק למען המאזינים שלנו, שלא כל כך כן, מעורים. ואז אני נחשף ליוזמה של... יוזמה של שחר, שאתה יודע, זה יוזמות שבאות מהמקום הכי טבעי, בלי אמצעים, בלי מימון, ונרתמתי, מה שנקרא, אמרתי, אני עוזר לכם להרים את הארוחה. מה היוזמה שחר? הוא יספר לך על זה. אז היוזמה נקראת קונטקסט, זה בעצם עמוד פייסבוק שפתחתי לפני כחודש. העמוד נפתח מתוך המון ייאוש בתור סטודנט. כי אני רציתי... איזה שנה עכשיו? אני עכשיו סיימתי שנה הראשונה. אוקיי. אז קיים ייאוש מאוד מאוד גדול בקרב סטודנטים שמחפשים חשיפה, שמחפשים במה, שמחפשים להראות את מה שהם עושים, את מה שהם יוצרים. אני רציתי גם ליצור הזדמנויות של שיתופי פעולה, רציתי לשתף פעולה עם יוצרים אחרים, וגם רציתי מקום שיוכל להיות מין מקום שיא של... שעוסק באמנות ועיצוב. אז פתחתי עמוד שנקרא קונטקסט, זה עמוד שבינתיים מאוד מצליח, הוא תופס תאוצה בקצב מאוד מאוד מהיר. שזה אומר? חיבור בין אמנים שונים? שזה אומר גם חיבור בין אמנים שונים, זה עמוד שמאפשר לאמנים לחשוף את היצירות שלהם, וזה גם מקום שעוסק באמנות ועיצוב. כן. אז קודם כל, אני כמתמחה בתחום היחסים בין אישיים, מערכות יחסים ותקשורת מקדמת, המילה ייאוש קצת מפריעה לי, כי בדיוק, הנה, אתה הדוגמה שלא צריך להיות ייאוש, אלא אולי כמיהה למשהו, כלומר, החיובי. כי ייאוש הוא מתסכל, והוא לא נותן... של אחרים. הוא לא נותן פתרון. אתה דווקא מראה שכמיהה זה ההפוך של הייאוש, למשהו, היא יוצרת בסופו של דבר תוצאה. כן, זה נכון. כי ייאוש היה רמת ידיים, וכאן בהחלט לא הייתה רמת ידיים, אלא יוזמה, וזה הברוך שבזה, וזה גם מה שאני בעצם נותן את המתווה לחשיבה חיובית וליצירה. אז מה בעצם מצאת באבנר, מה מצאת בדף הזה שסקרן אותך וש... תראה, אני לא התעמקתי... שבגינו הזמנת את שחר. אני לא התעמקתי כל כך בדף, אבל ראיתי שיש לו את התשוקה הזאת והדחף לעשות דברים, שזה די מזכיר לי אותי. כלומר, קודם כל עושים, מחליטים, עושים, ובאמת אנחנו, בערך הוא יכול בשתיים בלילה לשלוח לי איזה מסנג'ר עם איזה שאלה, ואני עונה לו בשלוש לפנות בוקר, והלהט שלו והרצון שלו משכו אותי להצטרף לפרויקט, שלמעשה הקטע שלי זה בעצם ליצור תערוכה שתיפתח ב-1 בספטמבר, תכף שחר יספר על זה, אבל זה בעצם גם ללוות בתהליך. כלומר, היום למשל עומד לעלות אירוע בפייסבוק. כדי שיהיה אירוע צריך גרפיקה. אז כבר ראיתי לפני השידור את ההזמנה הגרפית המדהימה שהוכנה. צריך לבחור אומנים. צריך לבחור את הקונספט של התערוכה. אגב, האומנים מכינים, נכון? האומנים מכינים את העבודות במיוחד לתערוכה, שזה דבר נפלא. אנחנו נשמע תכף את מאיה שיושבת פה בשקט ועדיין לא הצגנו אנחנו אותה. אנחנו באמת נשמע אותה ונציג אותה. אבל שחר בעצם, בוא דבר על התערוכה בעצם. הדף הזה הוליד תערוכה. עוד שזה... לפני התערוכה הייתי רוצה לשאול אותך, כי אמרת שאתה לומד בבצלאל, איזה תחום בעצם של האומנות שאתה עוסק בו אישית? אני סטודנט לארכיטקטורה בבצלאל. מאז שאני מכיר את עצמי, אני תמיד הייתי מחובר לעיפרון ודף, וזה משהו שאני מאוד נמשך אליו. משהו ביצירה תורמת לי המון, ואני
בזכות או לאור השימוש ב- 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 במדיום הזה, בניסיון ליצור משהו מאפס, הביא לי את הלהט הזה לעשות את ה... ובתערוכה או בדף שיצרת, מה אתה מציג שם? זהו. אז קודם כל בעמוד פייסבוק עצמו, אני מציג באופן שוטף וקבוע כל הזמן יצירות של אמנים שמחפשים את החשיפה הזאת. ומה שלך? אני לא פרסמתי עדיין שום דבר שלי. אוקיי. אז היוזמה של המסגרת, יפה מאוד. כן. בסדר גמור. לאור ההצלחה, ואני הבנתי שאני לא יכול להישאר רק בפייסבוק, אני רציתי לצאת, אני רציתי שעוד אנשים ייחשפו, אני רציתי שעוד אנשים יראו את ה... כל היצירות המדהימות של האמנים הכל כך מוכשרים שמציגים בעמוד, זה הוביל לתערוכה חדשה, ראשונה של קונטקסט, שהולכת להיפתח. איפה? בירושלים, במקום שנקרא נמל ירושלים, זה מקום מאוד חדש. נחמד לשמוע נמל ירושלים. אל תכתוב בווייז נמל ירושלים, כלומר אין נמל, אבל... על שפת הים של ירושלים, כן. אבל תכתוב בווייז נמל ירושלים, אתה תגיע למקום מאוד מאוד... עשיר בעיצוב מאוד מאוד יפה, ובחלל מאוד גדול את הארוחה. זה מסעדה, פאב? זה מסעדה, זה בר, זה מקום שעושים שם הופעות חיות, זה מקום מאוד נחמד. המטרה היא שלהם לייצר מין מקום שיא של תרבות באמצע ירושלים. זה נמצא במרכז העיר, ברחוב הלל. והתערוכה שהולכת להיפתח, הנושא שלה היא למה עכשיו. זה הנושא שבחרתי. יפה. למה עכשיו? למה עכשיו? בטח תשאל. אז הסיבה היא בגלל שאני כל הזמן חושב על הזדמנויות. אני חושב על החיים שלי ושל אחרים, ואנחנו נמצאים בעולם מאוד מרגש, שתמונות בה המון הזדמנויות. והרבה פעמים אני לא מבין למה הכל קורה. למה הכל קורה לי, ולמה הכל קורה לאחרים, או שמה לא קורה, שזו גם שאלה. אבל למה עכשיו? הרגיש לי נכון... לפתוח את התערוכה עם השאלה הזאת. יפה, יפה. ומה שיפה, זה, אגב, אני עוד לא עצרתי את התערוכה שבה אני קובע את הנושא, והאומנים צריכים להתיישר ולהכין עבודות במיוחד לאירוע הזה, ובאמת מצאתי פה בעצם קר פעולה לרעיון הזה, ונדמה לי גם שאמרנו שאסור לאומנים לחשוף את העבודות, כלומר, הם יחשפו לראשונה, מאיה, את שומעת? תכף נכיר אותך. לא מציגים את העבוד, כלומר, החשיפה הראשונה זה ב-1 בספטמבר כשאנחנו תולים את התערוכה. אז אין טיזר אפילו? אין טיזרים. לא, אין כלום, אין. תצטרך להתאפק. אז בוא נעשה ספוילר. אגב, אנחנו אומרים תערוכה, אבל מיד אחרי התערוכה הזו, תהיה כבר התערוכה השנייה. יפה. שהנושא שלה הוא, שזה עדיין לא. עדיין לא. עדיין לא. אבל יש תערוכה שנייה עוקבת. יופי. כלומר, זה... עם שלושה אומנים אחרים. נכון. אז לגבי האמנים שהולכים להציג בתערוכה הקרובה, מאיה שיושבת איתנו כאן. שנכיר אותה ותספר לנו גם. נכון, ועוד שני אמנים מאוד מוכשרים, אייל לוי ויובל ישראלי, ששניהם גם הולכים להציג בתערוכה, וככה שבכל תערוכה יציגו שלושה אמנים עם 12 יצירות בסך הכל. אוקיי, אז בואו נכיר את האומנית שלנו כאן, מאיה. מאיה! שלום. שלום מאיה, תתקרבי טיפה למיקרופון, שנשמע אותך. אז מאיה גלזר, אמנית. זה הטייטל, זה התיאור. מי את מאיה? אז אני מאיה גלזר, מירושלים. אני בת 23. ומגיל מאוד צעיר אני מאוד נהניתי לצייר כדרך... טיפה תתקרבי, כן, כי כדרך, קולך קצת יותר חלש כן. מקולו של שחר. עכשיו? בסדר. אוקיי, אז מאוד נהניתי מציור ככלי לביטוי עצמי, ובגיל 11 התחלתי רישומי פחם. וזהו, והיום אני... עומדת להשתתף בתערוכה של קונטקסט. רגע, עוד לא עומדת, חכי. מגיל 11 דילק. כרגע את יושבת. נכון. זהו, כבר, איך אומרים, מי רישומי בגיל 11 ישר לתערוכה? איזה קפיצה? לא, זה... מה למדת בתיכון? הרבה שנים של... כן, הרחבתי, עשיתי מגמת אומנות במוזיאון ישראל, ו... אני מציירת לאורך השנים, אני עכשיו
אוקיי, מה את מציירת היום? מתנסה בכל מיני טכניקות שונות, ואני היום... כמו למשל, תפרטי. אז רוצה לסיים את החלק שלך בשתי דקות, ולהגיד זהו, וידי ויני ויצ'י, וזהו. או ויני וידי ויצ'י, כן. הרבה טכניקות. אני מאוד נהנית מפחם, צבעי פרון, קרוס-אצ'ינג בעת. אלה חלק מהטכניקות שאני נהנית מהן. אתה ראית כמובן, אבנר, את ה... מאיה הביאה לפה עבודה, נכון? הבאתי כמה דברים, אבל... כן. אז אולי אפשר לראות את זה למאזינים שלנו. לא, אנחנו נראה את זה אחרי זה, כשהייתי לנו הפסקה, אז התנחת המוזיקלית. בסדר, אבל ספרי לנו על הסגנון שלך. אני אוהבת לצייר יחסית ריאליסטי. ואני, כיום אני... כמו למשל, כי הרי זה רדיו, את יודעת, אם זה היה טלוויזיה, היינו מציגים פה תמונה, והיינו אומרים יופי, אבל ספרי קצת. כרגע... אגב, אני רוצה להגיד לך מה היה, ולכם, שפעם הגדרתי את הרדיו כטלוויזיה לעברים. נכון? כי בעצם שומעים רק את הקול. נכון. ולכן גם... להעביר בצורה ויזואלית, אבל למעשה על ידי תיאור. כלומר, שמאזין ששומע, הוא גם לא רק ישמע שאת אומנית ומצייר, אלא שאם את נותן איזושהי דוגמה מוחשית של דברים שאת מציירת, אז אפשר להבין יותר ולהתחבר אלייך ולאומנות שלך. אז אני עכשיו בדיוק האמת בחופש. אני סטודנטית בבצלאל, כן. לתקשורת חזותית, ועכשיו אני... מציירת מה? איזה סגנון? זהו, אז אני עכשיו מוצאת את עצמי פתאום בחופש, ורוצה לצייר בשבילי, וליצור שוב ממקום שהוא אישי שלי. ומצאתי את עצמי מתעסקת הרבה במגע בין אישי, ובזוגיות, וחום. ולנסות לראות זווית ראייה אחרת, כהם מול בהיר, קונטרסטים שהם או חזקים או רכים יותר. כלומר מה, שהם... כל מיני צורות של זוגיות או זוגות או... יותר, כן, אבל יותר בקלוס-אפ, בתקריב יותר, הרבה ידיים, הרבה רגליים, ראש וראש, כאילו מין יותר... לפרק ולהרכיב מחדש בזווית... יפה. תגידי, בגיל 11 התחלתי עם עפרונות פחם. פחם. עכשיו, אני חושב על עצמי, צבעי גואש, צבעים, אדום, ירוק, צהוב, בית עם גג אדום, אוטו, כאילו, מה... איך הגעת לדבר הזה? למה זה נשמע כזה דארק? לא, ממש ממש לא. פחם זה אדיר, ממש. יש, אפשר להגיע לניואנסים מאוד מאוד גדולים עם פחם. איך זה מגיע? באיזה צורה? כעיפרון? מקלות. מקלות. לא, ממש מקלות של פחם, כמו מנגל ששאיפו אותו. כן. ודף איכותי ואין סוף אפשר. ומה התחלת לצייר, למשל? זהו, זה... ממש, מגיל יותר צעיר נהניתי לצייר, והתחלתי רישומי פחם אצל אומנית נהדרת בשם שולמית ניר, ודרכה ממש נחשפתי לעולם הזה של אומנות. הצגת כבר דברים? בכל מיני מסגרות כן, אבל לא ככה. לא כמו מה שאני... כלומר, לא ממש תערוכה. מכווינה את עצמי אליו כרגע. כמה עבודות יהיו לך שם? כן, אבל זאת אומרת, מגיל 11, אז בעצם מי אז את ברצף מציירת? זה המון... לא, היו לי שנים שהפסקתי וניסיתי אפילו להתכחש לזה, ושאני לא רוצה שזה יהיה הכיוון שלי בחיים, וניסיתי לשכנע את עצמי שזה תזונה או כל מיני דברים, אבל אני... מה את לומדת היום בבית צלאל? תקשורת חזותית. כן. יפה. איך זה מסייע לך, האהבה הזאת לציור או הכישרון הזה ביחד? איך הם עוזרים לך בלימודים? את מרגישה שיש לך יתרון? לא, אני נמצאת עם אנשים מאוד מאוד מוכשרים. כל אחד בא מרקע שהוא אחר. וכל אחד מביא ומלמד ולומד. וזה ממש הנאה גדולה והרבה מאמץ של יחד.
אוקיי. עכשיו, הדף הזה ששחר בנה, איך מצאת אותו? איך הגעת אליו? שמעתי כמה חברים מדברים על זה, ונכנסתי לדף בפייסבוק כדי לראות במה מדובר. וישר התלהבתי, ראיתי שזאת יוזמה אדירה, ונכנסתי, שלחתי כמה דברים, והוא הגיב אליי בצורה חיובית. בטח תוך רבע שעה הוא הגיב. כן? הוא מסתובב עם לפטופים ואייפונים. אני תמיד זמין. הוא תוך שנייה הגיב, כן. ומאוד שמחתי מהפידבק החיובי שהוא נתן לי, ומאוד אני מוכירה לו הרבה מאוד תודה. אוקיי, ואז בעצם הוא מספר לך על התערוכה. כן. רגע, הוא מספר על התערוכה, נכון? נכון. אז תספר. אופה. אני פניתי לאמנים שחשבתי שיתאימו לתערוכה, לנושא, ופניתי אליהם עם כל החן ועם כל האהבה ועם כל ההתרגשות. ראית העבודה של מאיה? כן, כן, אני ראיתי כמה עבודות שלה בפייסבוק, כחלק ממסע הגיוס של האמנים, אני עושה המון המון חקר, והגעתי... למעשה, אתה לא מאשר כל אחד, זה חשוב לומר. יש מין, יש בעייתיות עם לא לאשר כל אומן או כל יוצר, כי כולנו יוצרים ברמה כזו או אחרת. אבל ברגע שנוצר כאן משהו שהוא רציני יותר, תערוכה, אז כן צריך לברור וכן צריך... שיהיה מתאים לקונטקסט. נכון, שיהיה מתאים לקונטקסט. אז אני פניתי אל מאיה ואמרתי לה שנפתחת תערוכה חדשה. אני מאוד מתרגש ממנה. היא הולכת להיות בירושלים, במקום מאוד נחמד וחדש, והכוונה היא מין... לעשות הזדמנות כזאת ליוצרים. גם כל היצירות יוצאו למחירה, חשוב לציין. וזהו. ומשם אנחנו התחלנו להתפתח. היא אמרה את הכן שלה, ואני שמחתי. ואז את מקבלת את השם של התערוכה שהוא? למה? למה עכשיו? אוקיי, אז עכשיו תספרי לנו איך את מתמודדת עם השם הזה. האמת שזה, הלמה עכשיו הזה, זה נושא שמעסיק אותי גם מגיל ההתבגרות. שאלות של קיום ושאלות של זמן והשתנות והזדמנויות ואיך אנחנו בוחרים את מהלך החיים שלנו, הזדמנויות שאנחנו רואים ומחליטים או מחליטים שלא. וממש שמחתי על ההזדמנות לבחון את המחשבות האלה מבחינה ויזואלית ברמת ביצוע שהיא תהיה מכובדת וטובה ומרשימה ונשמח לראותכם. אני חושב שאם היו, חיים, אם היו אומרים לך תצייר לנו עכשיו למה עכשיו, אז היית בטח מצייר סימן שאלה ואני יודע מה, משהו עכשיו, איזה סימן קריאה, או חץ, או... כאילו, איך את מתמודדת עם ה... איך את מפרקת את הצמד מילים האלה לציור? מה את מציירת? תתארי לנו, מה את מציירת? עץ, ילד, חתול? מותר ספוילרים, שחר. לא. עדיין לא? לא חושבים? אין ספוילרים. אין ספוילרים, אוקיי. אפשר לפרק את זה לגורמים של זמן, לגורמים של אנושיות, לגורמים של חיות. הנה, אתה רואה שאפשר לתאר גם בלי לעשות ספוילר, זה בסדר. עכשיו, יש לי שאלה, את מעניקה לציורים שלך שמות? בדרך כלל לא. אני אף פעם לא הרגשתי צורך לתת כותרת לציור שלי, אבל אם זה מה שאתה רוחה תבקש, אז אני אענה. אגב, בחיים אתה לפעמים רואה בתערוכות שכתוב ללא כותרת, אני חושב כן. שזה נכון, מבחינתי זה נכון, מכיוון שאני חושב שאת הכותרת כל צופה צריך לתת. כי כל אחד יכול לראות דברים אחרים באותו ציור. זה נכון, אבל לפעמים, אני אומר את זה בכובע של אומן, אני רוצה לכוון את הצופה לדברים שחשבתי עליהם. אז מה שאני אמרתי זה מצד אחד. לפעמים אני מתעל אותו. כן. זה מצד אחד. אני מתעל אותו, לפעמים נכון. אני... לפעמים אני גיליתי אגב שהצלחתי למכור ציורים שקראתי להם חלמתי על. והיה לי חלמתי על פראג וחלמתי על, נכון.
על מרוקו, ושניהם נמכרו בשנייה. נכון, ראיתי את הציורים האלה. כי הציור עסק בככה, הזכיר קצת, בפראגה זכרתי את הרובע היהודי, ואת כל המבנה הציורי הזה של בתי כנסת. ולקחת את השיר של אריק איינשטיין, שיר שחלמתי על פראג, לא? דווקא זה לא חשבתי על זה. את אריק איינשטיין ציירתי בנפרד, אבל... לא, אני מדבר על... אבל לפעמים כשנותנים שם ליצירה... נותנים שם ליצירה זה... אגב, כמו השם של הדף שלך, למה בחרת את השם הזה? זה בדיוק זה. אני חושב שהמטרה שלי הייתה להנגיש אומנות, להנגיש יצירה לקהל רחב של אנשים ש... קודם כל, קהל היעד שלי הוא יוצרים, אבל גם אנשים שפשוט אוהבים אומנות. אבל כשאתה אומר יוצרים, אתה מקבל ליוצרים צעירים, או שאין לזה הגבלה של גיל? מהמקום הנוח שאני נמצא בו בתור צעיר, אני... מאוד מרגיש בנוח גם לחלוק את העמוד הזה עם חבר'ה צעירים. אני גם הייתי ממליץ שתמשיך ככה. שנמצאים... כי זה נכון, כי ליוצרים בוגרים יותר, יש מסגרות כבר, ולתת הזדמנות לצעירים, בהחלט. אגב, אני בתור מי שחגג לאחרונה 50, והתחיל לצייר לפני 4 שנים, אז לפעמים המושג צעיר... הוא לא תמיד קשור לגיל. אתה בעצמך, חיים, אמרת לנו שיש, בתוכנית הקודמת עירחנו מלחין ומשורר. שבגיל 70 פלוס התחיל לכתוב מוזיקה עכשווית. עכשווית. בגלל זה עירחנו אותו. בגלל זה גם... קונטרסט מאוד גדול. בגלל זה החלטנו שאנחנו משמיעים את השיר לפני שאנחנו מראיינים את הבן אדם, כדי שזה הרבה יותר מדהים. אבל מה שאני אומר זה שיש אנשים שנגיד פורשים, ואומרים, עכשיו אני אלך ללמוד פיסול, ומתחילים לפסל, ויוצאים להם דברים מדהימים, ומתחילים להציג, מתחילים למכור. אז הם צעירים, לא בגיל, צעירים ב... אני שיניתי את כל חיי בשנתיים האחרונות, מהפך ענק. כן? וכאילו, מתחיל מחדש את מי שהגדירה לי את זה כפאזה שלישית בחיי. כלומר, ולכן אני מתכנן את ה-30 שנה הבאות. אז כן, בהחלט. אבל פה הכוונה באמת זה אותה שכבה של גיל, זה גם כן לתת הזדמנות לכאלה שבאמת מתחילים, וגם ללמוד בצורה מסודרת את האומנות, ולתת ביטוי כבר, ולא לחכות שאני אוכל להיחשף בעוד כמה שנים וכו'. זה בסדר גמור. בעיה, תקשורת חזותית, למה? למה? זה חלק מהחלום, ממשהו שאת רוצה לעבוד בו? אני עוד בשאלות עם עצמי. מה אני אעשה כשיהיה גדולה? כשיהיה גדולה. אבל אני בהחלט במקום הנכון בשבילי. זה נשמע, קודם כל, בצלאל, לדעתי זה המקום המוביל בארץ, בתחום של אומנות, יצירה, אדריכלות, אני חושב שזה המקום מספר אחת. מה אתה אומר, חיים? אני פחות בתחום הזה, אבל כמה שאני מודע לנושא הזה. וגם אומרים שהתואר הראשון של היום זה הבגרות של הדור שלי. כלומר, זה איזושהי פלטפורמה שאתה יכול לעשות תואר ראשון. אני אישית חושב שצריך ללמוד דברים שהם פרקטיים גם. כלומר, לא דברים... לגמרי... בבצלאל לומדים גם דבר. נכון, אז כן, אני אומר באופן כללי, אני ממליץ למי שהולך ללמוד תואר ראשון, שילמד משהו גם שהוא אוהב. כי אני זוכר תואר ראשון, תואר שני, דברים שלמדתי, שנאלצתי ללמוד וסניתי אותם, וזה לא השתנה עד היום, שאתה חייב ללמוד אותם כי זה חלק מהתואר, וזה לא נעים, זה לא נעים ללמוד... חשבונאות פיננסית. זה ממש עונש. למי שלא מחובר, למתמטיקה, לעומת זאת, אנשים אחרים. אבל אם אתה... במתמטיקה, תענוג. אבל תאר לך שאתה לומד תקשורת, אתה אוהב תקשורת, ואתה לומד במקום שיש לך שם גם אולפן טלוויזיה ואולפן רדיו, ומלמדים תקשורת, ומלמדים הבאה. אוקיי. זה מדהים. אני אומר, זה שהיא יכולה, וגם שחר, יכולים ללמוד במקום מכובד, וללמוד משהו שהם אוהבים, אוקיי? אנחנו לא ממש ב... לפחות מהזיכרונות שלי מבית ספר יסודי, אני לא אהבתי, לא למדתי דברים שאהבתי, הייתי חייב ללכת, כי חייבים ללכת. יפה. אבנר, אנחנו לא מדברים עליך כרגע. נכון. אנחנו ממשיכים בתוכנית שלנו. שלום לאדם הפטר. בוקר טוב. בוקר טוב.
אנחנו, אדם, אתה תישאר על הקו, אנחנו נשמע קודם כל את השיר שלמעשה הלחנת, נכון? באמת. וגם את המילים? לא, המילים של המשוררת לשרון, איה פלן. אה, אוקיי. היא כתבה בעצם את השיר, אל תקבל אותי, כמובן מאליו. אה, אוקיי. ואנחנו אחר כך שינינו את זה לאל תקבלי אותי. בעצם היא כתבה אותו במקור שהיא כותבת לגבר. מעולה. אז קודם כל נשמע את השיר ואחר כך נדבר איתך. מה אתה אומר? זה בסדר? מצוין. יופי. דותן, אנחנו נשמע את השיר? כן, אנחנו נשמע את השיר. מיד עולה. יאו. אז אנחנו נאזין לשיר ואחר כך אנחנו איתך. אוקיי. אל תקבלי אותי כמובן מאליו, גם אם אני אוהב עכשיו, אני כמו דיסקט שכל שבב, כל שבב בו נצרב, כל שבב בו נצרב. אל תקבלי אותי כמובן מאליו, גם אם אני שותק לי עכשיו, אני לא אילם מרגש, אולי קצת עייף מכאב ומקרב. אני לא שוכח את הצליל ואת הטב שניגנת לי באפלה בלילה, בוא נפל בי כוכב, נפל בי כוכב. גם אם כעת קורן בי אוויר, אלף גוונה עמוק בתוכי, כבר נרקם לו הסתיו שיודע כי לא, לא תמיד אוהב. אני לא שוכח את הצליל ואת הטב שניגנת לי באפלה בלילה, בוא נפל בי כוכב, נפל בי כוכב. גם אם למים עצמה אמות ברעב, לא אמכור נשמתי עבור חופן זהב, עבור חופן זהב. אל תקבלי אותי כמובן מאליו, אל תקבלי אותי כמובן מאליו. אני אגב מאוד התחברתי לא רק לשיר אלא לכל הכתיפתי שלך. תודה. ואדם הפטר, מי אתה בכלל? ספר לנו קצת על עצמך. אני יודע מי אתה כי אני מכיר אותך, אני חושב מגיל 5 שלך. נכון. ולא נספר פה, נשמור את זה בסוד, שהאימהות שלנו היו חברות מאוד טובות. נכון, פולה ואלה. אבל כבר סיפרת. לא, זה בינינו, אף אחד לא שומע אותנו פה. אוקיי. סליחה, מאזין היחיד, סליחה, לא ידעתי שאתה על הקו, זה בסדר. אוקיי. אז הישמר, מה שנקרא הישמר. נכון, אז ספר באמת קצת על עצמך. אני התחלתי לגן בגיטרה בשכונה, שם בתל גיבורים בחולון בגיל 10, בדיוק כשהביטלס יצאו עם לאב מידו, ככה. ואני כבר הייתי עם גיטרה ביד. כן, אתה היית מודל לחיקוי בשבילי, אני ברור, השכן ממול, מה שנקרא. וככה התפתח העניין, אהבה למוזיקה, עוד מגיל צעיר, עוד לפני כן. ואני זוכר שהגיטרה הראשונה אולי שנגעתי בה זו הייתה הגיטרה שלך, וככה פרטתי עליה בגיל 8 ורציתי, כנראה שאמרתי אני גם רוצה כזה, ואז בגיל 10 אמא קנתה לגיטרה, ומאז אנחנו לא נפרדים.
ואחר כך הייתי בלהקת השריון בתקופת מלחמת יום הכיפורים, הייתי סולן אצל מדריך יאיר רוזנבלום. ואחר כך איכשהו חתמתי חוזה עם שלמה צח, ואחר כך פתאום, לא יודע, קצת נבהלתי מכל העניין כנראה, אז נעשיתי טכנאי שיניים עד גיל פחות, קרוב לגיל 99. ואחר כך כבר, זהו, האמת הגדולה שלי ניצחה, וחזרתי להיות להיות מוזיקאי, מלחין, זמר, מעבד מוזיקאי. זה בדם, אדם זה בדם, אני יודע מה זה. אומן זה לא מי שיכול, זה אומן זה מי שלא יכול שלא, אתה יודע. נכון, לגמרי. וככה זה התפתח, והיום אני גם, דרך אגב, השיר הזה, אל תקבלי אותי גוון מאליו, זה היה מקרה לגמרי, עד אז, עד לפני 8 שנים היו לי אולי 2-3 שירים שהלחנתי, ואז פגשתי בביתה של איה פלנדר בהוד השרון, והיא ראתה לי המון המון טקסטים שהיא כתבה, ופתאום נעצרתי על הדבר הזה. לקחתי גיטרה, והתחלתי סתם ככה להשתעשע להלחין, ולא היה לי שם לא טייפ, לא דפי תווים, וכל כמה דקות התקשרתי לטלפון הבזק שלי, כדי להשאיר הודעות לכל מיני קטעים, כדי שלא ישכח. יפה. אתה מזכיר לי, אתה יודע, אני היום, במקום לרשום לי תזכורת, אני שולח לעצמי מייל. אני בא הביתה, פותח את המייל, ואחר כך כל התזכורות שלי עולות. אתה אומר, סוף סוף מישהו שלח לי מייל. נכון. ואז ככה, ונעשיתי מזה שיר לאט לאט, וככה פתאום נכנתי לעוד שיר ועוד שיר, ובעצם מזה בעצם התפתח הסיפור של אמש לקרוב בסביבות 70 שירים שהלחנתי מאז 8 שנים האחרונות. ובוקר טוב, זה אבנר אברהם. אנחנו משדרים הוא שותפי לתוכנית לשעה הזאת. אז בוקר טוב. קודם כל, אני ממש נרגעתי מהשיר המדהים שלך, והקול המדהים שלך. אבל 70 שירים, הוצאת דיסק, אתה מוציא, כאילו, איפה זה עומד? הוצאתי מספר דיסקים משירים מקוריים שלי. הראשון היה קוראים לו משהו, והשני קראו כל מה שהיא רוצה, על שם שירים שיש בדיסק. ופה ושם משמיעים אותם, יש לי המון המון, כל מיני שירים, עשרות רבות של שירים ששמתי ביוטיוב. ואתה יודע, אני גם, דרך אגב, אני גם בהופעות שלי, לא רק שר גם שירים מקוריים ושירים אחרים, אני בהופעות שלי גם עושה המון, אני גם חקיין לא קטן, אני משתמש בקול שלי. תן לנו חיקוי. בבקשה? ספר קצת על האימהות שלנו. על האימהות שלנו, על אימא שלי לולה ואימא שלך פולה. ו? כן, על זה אתה רוצה שאני אספר? כן, איך הם דיברו ביניהם? שהם דיברו ביניהם ככה, דרך אגב, יש סיפור עם אימא שלך, כשקנו לי גיטרה, אתה מכיר את הקטע של היסורים של הפולניות, אתה מכיר את זה, שעושים תחרות מי סבל יותר השנה. אתה מכיר? אז אימא שלי, לולה, אימא שלי, זיכרונה לברכה, קראה לאמך, זיכרונה לברכה, בואי תראי, קניתי לילד גיטרה, בפולנית כמובן, כן? ואז אימא שלך פול עלתה אלינו לקומה השנייה, והגיטרה ככה הייתה מונחת על הספה, בחדר וחצי שחיינו בו. נכון. 36 מטר מרובע, גדלנו ככה. כן. ואז היא אומרת, את רואה פולה? בפולנית היא אומרת לה, את רואה, זה חמייל שלי. על הגיטרה. כן. ואז אמא שלך לקחה אותה הצידה, ואני לא יכולתי שלא לשמוע בגלל המטראז' הקטן של הבית. היא אומרת, למה את אומרת לידע שזה חמייל שלך? אחר כך יהיה לך קר, הוא ירגיש אשם. יפה. ואיפה אתה מופיע? איפה אפשר לראות אותך? בכל מיני מקומות. וחלק מהמופע שלי גם זה חיקויים. אם אתה רוצה לשמוע את הגששים עכשיו, אני מוכן לעשות... תן לנו איזה קטע, נו. תראה, משהו עם הכנרת. אני זוכר, אני אגיד לך, אני עשיתי את זה גם בבחינה ללהקת השריון, שנבחנתי ב-71, נער מבויש ב-17.5. שאלו אותי אם יש לי קטעי משחק. אז אמרתי, יש לי חיקויים. אמרו לי, איזה? אמרתי, אני יודע, הגשש. אז אמרו לי, מי מהם? אז אמרתי ככה מבויש שלושתם, אמרו לי, לא יכול להיות. אז אמרתי דבר כזה, שלום, כשאני עלי במדרגות, האישה יורדת, מי צריך למה הראשון שלום? זה שעולה או זה שיורד? שמעת, אמר אביבי, נשאלה פה שאלה, מאוד מאוד שאלתי, הייתי אומר, ואז מגיע השלישי, מה השאלה? מעולה. אז עשיתי להם גם את שושנה דמרי ואת יוסי בנאי ואת אריק לוי, הלאו לסיפר, הלאו לא אמר, כל מיני כאלה.
יפה מאוד. אתה יודע, אני פחות מכיר את הצד הזה אצלך, ו... דרך אגב, אני גר בשכונה של עיראקים. אה, אני עיראקי. כבר 4 שנים. אבל אתה שומע, מבצע פולני שלי חת מאוד. אתה שומע זה, נכון? בוודאי. אבל שמתי לב שאם חזמן, כדי להשתלב בשכונה, המבצע הלך והשתנה בהדרגה. למה מי ידבר איתי שמבצע שלי פולני? אז הייתי צריך להשתלב בשכונה ככה, ואז כולם... מעולה, מעולה, כישרון. אתה מבין אותי את הבעיה הזאת מבחינת... אדם, מתי ההופעה שלך הקרובה שאתה יכול להזמין אותי? אני לא ליד היומן שלי כרגע. דרך אגב, אני גם מנהל כבר עוד מעט, אני מתחיל בסוף החודש עונה שמונה, מספר 18. כן. עם להקת מורבקין אמור, להקה של כסבות 40 איש זמרים מ5 קולות. יפה, ראיתי אגב, כשחיפשתי ביוטיוב את השיר, את הקישור לשיר שלך, אז גם ראיתי והקשבתי להופעה שלכם בחול, איפה זה היה? באיטליה, באיטליה, נכון, נכון, אז ראיתי באמת את המופע שלכם באיטליה. אוקיי, אתה רוצה לשאול עוד משהו? אני אשמח לפגוש אותך ולראות את ה... להגיע להופעה? לראות, ואולי לשלב אותך באירועים שאני מפיק. בשמחה גדולה, בשמחה גדולה. יפה. קודם כל, אני רואה שמח שדיברתם איתי. אז אדם הפטר, אדם הפטר, או בשבילי עדש. עדש, או עדק, עדש, כן. שנשמע רק דברים טובים. אגב, שכחתי להזכיר שאדם ניגש גם, וראינו אותו, הוא התחרה בכוכב נולד. ואפילו עבר איזה שלב, ובסוף... אני עברתי את כל השלבים עד כולל ההגעה למחנה אימונים, פשוט הייתי חולה, ולא יכולתי לנסוע לאילת חולה, להדביק עוד שניים שישנים איתי בחדר, ולהיות חולה. ואז פרשת או משהו כזה. אם הבעיה הייתה במרפק, הייתי נוסע, אבל אתה יודע, בגרון זה בעייתי. ואז פרשת מהתוכנית, נכון? לא הייתה לדבר. כן. אז יופי, אני זוכר גם את ההופעה הזאת שלך. אז תמשיך להצליח, אנחנו נמשיך להיות בקשר. וניפגש בהופעה. וניפגש בהופעה. תודה לך. תודה רבה לכם, תודה רבה לכם. תודה, ביי. יופי. ואנחנו עם מילות סיכום. נשמע קודם כל ממה היה מילת סיכום. תודה רבה שאירחתם אותנו. בשמחה גדולה מאוד. אני מודה גם מאוד לשחר. ואני מקווה שתבואו. ושנראה את העבודות שלך גם בעתיד ובהצלחה גדולה. תודה רבה. ומילת סיכום שלך, שחר. כן, כמו שמאיה אמרה, תודה רבה שאירחתם אותנו. אני ממש אשמח אם תיכנסו לאתר פייסבוק ותיכנסו לעמוד של קונטקסט. פשוט תחפשו קונטקסט בחיפוש. בעברית. בעברית או באנגלית. אוקיי. וזהו, ותבואו לתערוכת פתיחה ב-1 בספטמבר. אוקיי, איזה יום זה יוצא? בנמל ירושלים, זה יוצא יום שלישי. רחוב? ברחוב הלל 22. כן, וזה בערב. שעה, רגע שעה. ערב. שעת ערב קרירה. שעת ערב קרירה. יופי. אמרתי לו, בוא נקבע שעה, אז הוא כותב לי שעת ערב קרירה, אז... מילת סיכום שלך, אבנר? עוד תוכנית מקסימה הגיעה לסיום, ופה יש... הבאנו דור צעיר הפעם, והיה תענוג. יפה. ואני כבר רואה את הפאנל הבא עם האומנים הנוספים. יפה. נכון, את האורחה הבאה. יפה. נכון. אז לקראת סיום השעה שלנו, אני רוצה להודות באמת לאורחים שלנו. יש עוד 2 דקות? אז בסדר. נו, מצוין, מה? יש לנו, בסדר גמור, טוב. אז עוד, אני חושב שקודם... אז אתה רוצה איזושהי סקופ? כן, בהחלט. סקופ, אתמול התקשר אליי... תערוכת מבצע יונתן, כן, שאתה היית בפתיחה שלה, התקשר אליי איזה יהודי שבא לבקר בארץ, הגיע מבלגיה, וכעס, למה לא הזמנתי אותו לפתיחה? אמרתי, תשמע, אתה גר בבלגיה, אנחנו פרסמנו שכל מי שהשתתף, כל מי שהיה חטוף מוזמן. בקיצור, מסתבר שהאיש הזה, יחד עם אשתו, לא, הם בעצם אינם ישראלים, הייתה להם אזרחות בלגית. אבל היו על המטוס החטוף. הם היו על המטוס החטוף, אבל בסלקציה הם הוכנסו יחד עם היהודים ישראלים, בגלל שהוא היה היחידי שהסתובב שם עם כיפה. Mm. וזה בדיוק הזוג הבלגים שאני מדבר עליהם, שאני מוכיח
שהמחבלים עשו סלקציה לא רק בין הישראלים, מי שהחזיק דרכון ישראלי, אלא גם ראו את היהודים בגלל יהדותם, ואמרו להם, תיכנסו גם אתם. הגרמניה אמרה לו, תיכנס גם אתה לשם, אוקיי? למרות שהוא אמר לה, אני בלגי. ומה שמעניין, שאלתי אותו אם הוא, יש לו איזה מזכרת, אז הוא אומר, תשמע, לא נעים לי כל כך לספר, אבל אם שאלת, הטנדר של גולני, אוקיי, נפל לו פנס, אז קיבלנו את הפנס. זה נשאיר לתוכנית אחרת, ובאמת אני רוצה, יש לנו 20 שניות להיפרד מהמאזינים שלנו, אז באמת אני מודה לאורחים שלי, לשותפי לשעה הזאת, אבנר אברהם, ולטכנאי התוכנית שלנו, דותן ביבי, ולכם מאזינים יקרים, על שהייתם איתנו, ולהזמין אתכם להיות איתנו, ואורחינו בכל 50 מ-11 עד 12, שיהיה לכם סוף שבוע נעים, אני חיים רוטר, איתכם ובשבילכם. רדיו קסם.